מה ההבדל בין פרשת צו לפרשת ויקרא? גם בפרשת ויקרא יש רשימה של קורבנות, אותם הקורבנות חוזרים בפרשת צו עם פרטים נוספים. היה יותר פשוט שהתורה תחבר בפרשה אחת גדולה את כל ההלכות השייכות לכל הקורבנות כולם. אלא שיש פה הבדל במוטיבציה של הקרבת הקורבן. בפרשת ויקרא קראנו על אדם שבאופן ספונטני מעוניין להקריב קורבן. זה קורבן נדבה. רש"י אומר, בעולת נדבה מדבר הכתוב. לעומת זה פרשת צו נאמרה אצל מי שלא כל כך רוצה, אבל בגלל הציווי, בגלל הסמכות של המצווה, הוא מקריב. לכן זה מתחיל בצו. ובאמת מדובר שמה בהלכות שנפשו של אדם לא כל כך נוטה עליהם. למשל, לטפל בשיירי הקורבן על המזבח כל הלילה. הדבר הזה הוא קשה. לכן, אלמלא הציווי, אי אפשר לסמוך על האדם שיעשה את זה מעצמו. במילים אחרות, יש לנו שתי מוטיבציות שונות. מוטיבציה של נדבה, מוטיבציה ספונטנית, ומוטיבציה שבאה מפני הציווי. וכאן אנחנו רואים הבדל בסדר של הקורבנות. הרי בפרשת ויקרא יש לנו קורבן עולה, ולאחר מכן יש לנו קורבן שלמים. ורק לאחר מכן קורבנות שבאים על חטא, חטאת ואשם. מה ההבדל בין קורבן עולה לקורבן שלמים? קורבן עולה זה קורבן שבו כל הבשר של הבהמה הקרבה לגבי המזבח נשרפת כליל. כל הבשר עולה למעלה. בעצם, האדם שמביא עולה, איננו מרוויח דבר. הוא אפילו הפסיד כסף. אבל כשהוא אוכל שלמים, הקרבת שלמים, אדם מביא על גבי המזבח קצת, חלב ודם, שבכל מקרה אסור לאכול, ואת שאר הבשר הוא אוכל, והוא אומר שהוא הביא קורבן לשם. כלומר, יש פה חידוש עצום של שותפות בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא, כביכול האדם מוזמן לסעודה על שולחנו של ריבונו של עולם. והשאלה אם אפשר באמת לסמוך שכאשר אדם מקריב שלמים, הוא מתכוון באמת לשם שמיים. אז אם מדובר בפרשת ויקרא, אז כן, בפרשת ויקרא, כשאנחנו רואים שיש לאדם נטייה ספונטנית של עבודת השם, מיד אחרי העולה מופיע קורבן השלמים. ורק לאחר מכן, קורבנות על חטאים, חטאת ואשם, אם האדם חטא. לעומת זה, בפרשת צו, אז הקורבן חטאת ואשם בא לפני השלמים. כלומר, אם אתה אחד כזה שרק הציווי גורם לו לעבוד את השם, אז אנחנו רוצים קודם כל שתתקן את החטאים שלך. ורק אז אתה יכול להקריב שלמים, ואנחנו נאמין לך שאתה מתכוון לשם שמיים כשאתה אוכל את בשר הקורבן. יש פה לימוד פדגוגי מאוד משמעותי, שהאדם לא תמיד יסמוך על עצמו שכוונתו טהורה, אם הוא אדם כזה שצריך לצוות אותו, קודם כל שיתקן את חטאיו, ואחר כך יבוא לאכול משולחנו של מקום.